מאז שתופעת הפוקימון התפרצה לחיינו אי שם בשנת 1996, סדרת המשחקים המגה פופולרית מכרה מאות מיליוני עותקים והפכה לאחד המותגים המוכרים ביותר בעולם. למרות הפופולריות הרבה של הסדרה, נינטנדו וגיים פריק התעקשו להשאיר אותה אקסקלוסיבית לגיימבוי. והחלום של המעריצים הרבים לשחק במשחק פוקימון מודרני תלת-מימדי בהיי רזולושן נשאר שנים רבות בגדר פנטזיה. נכון, היו כמה משחקי צד ששוחררו לקונסולות כמו פוקימון סטדיום של הנינטנדו 64, Let's Go Eevee ופיקאצ'ו לסוויץ', ואי אפשר שלא להזכיר את להיט הסמארטפונים פוקימון גו. אבל בסוף היום אלה היו רק הסחות דעת מהדבר שבאמת רצינו. הרפתקת פוקימון מלאה על מסכי הטלוויזיה שלנו. והנה, לאחר 23 שנים של תקוות וחלומות, תפילותינו נהנו, פוקימון סורד אנד שילד הגיעו לנינטנדו סוויץ', ועולם הגיימינג בסערה. מה חשבנו על המשחק האמיתי הראשון של פוקימון במסכים הגדולים? בואו נתחיל. בפוקימון סורד ושילד ניכנס פעם נוספת לנעליו של מאמן פוקימונים אלמוני עם חלום להיות פוקימון מאסטר. אחרי ברבורי הפתיחה המתבקשים עם היריב הופ, אנחנו בוחרים את הפוקימון ההתחלתי שלנו ויוצאים בדרכנו לכבוש את מחוז גלר. במסענו לתפוס כמה שיותר פוקימונים, נעבור בין ערים בסגנון אירופאי, מערות ואזורים פראיים פתוחים, בהם נוכל לראות את הפוקימונים החזקים ביותר מסתובבים בחופשיות. חלקם אפילו יכולים לגדול ולהפוך לגרסת הדיינמקס של עצמם. מה זה דיינמקס? זו יכולת חדשה בסדרה המאפשרת להפוך את הפוקימון שלכם לעצום ממדים, חזק יותר ובעל גרסה אולטימטיבית של יכולתיו. החדשנות הבולטת ביותר בסורד אנד שילד היא כמובן בגרפיקה. אחרי שנים שבהם התרגלנו לשחק פוקימון על המסכים הקטנים של הגיימבוי לדורותיו, בפעם הראשונה אנחנו רואים את עולם הפוקימונים על המסך הגדול, ואין ספק שהחוויה סוחבת מתמיד. לראות את הפוקימונים השונים מסתובבים בטבע נותן לעולם תחושת חיות שלא הייתה בעבר. ובמקום לבזבז את הזמן בקרבות רנדומליים כמו במשחקים הקודמים, בסורד אנד שילד ניתנת לנו האפשרות לבחור את מטרת הלכידה מראש ולהתכונן בהתאם. הקרבות יפים מאי פעם, וכל אחד מ-400 הפוקימונים שבמשחק נראה טוב מתמיד בתלת מימד. מה שכן, אנימציות המתקפה של הפוקימונים לפעמים פחות ממרשימות. כמו במשחקים הקודמים, גם כאן נעבור בין מכון למכון במסענו להיות אלופי המחוז, והקרבות הגדולים מול מנהיגי המכונים מרשימים ובומבסטיים. בתחילת הקרב אנחנו נכנסים לאצטדיון ענקי, מוקפים בקהל המריע לנו וליריבינו. וכשהפוקימון האחרון של מנהיג המכון מאבד את ההכרה, הניצחון מרגיש מספק מאי פעם. מה שפחות מספק הוא מסלול המכשולים שנאלץ לעבור בדרכנו לקרבות מול מנהיגי המכונים השונים, שמסתכם בדרך כלל בפאזל או מיני גיים לא מאתגר או נחוץ במיוחד. מצב האונליין בסורד אנד שילד, הדורש מנוי לאונליין של נינטנדו, פותח בפנינו מספר פיצ'רים מעניינים. ניתן להחליף פוקימונים עם שחקנים אחרים, לעשות החלפת הפתעה בה נמסור פוקימון ונקבל חזרה פוקימון שזהותו לא ידועה מראש, להחליף כרטיסי מאמן, וחשוב מכל, לשתף פעולה עם שחקנים אחרים בקרבות מקס רייד אפיים המפוזרים בשטחו של האזור הפראי. בקרבות אלו נמצא את עצמנו מול פוקימונים ענקיים במצב דיינמקס, ונוכל לשתף פעולה עם 3 שחקנים נוספים או בוטים אם נעדיף, במטרה להביס את הדיינמקס פוקימון שמולנו, לזכות בחפצים בעלי ערך ובסיכוי ללכוד פוקימון נדיר במיוחד. צריכים כמה דקות להירגע מהקרבות הרצופים, אין דרך טובה יותר מקמפינג פוקימון סטייל. בכל אזור לא עירוני נוכל להקים אוהל ולבלות זמן איכות עם הקבוצה הראשית שלנו. נוכל לבדוק מה שלומם, לייצר חברויות חדשות, לזרוק כדור או שניים ולראות מי הפוקימון המהיר ביותר שיזכה להחזיר לנו את הכדור בגאווה. ושום קמפינג אינו שלם בלי פויקה איכותי. והפעם המרכיב העיקרי הוא קארי. תתכוננו לבשל עשרות מתכוני קארי שונים, ואלו יחזקו את הקבוצה שלכם במגוון דרכים. האזור הפראי הוא בהחלט התוספת המוצלחת ביותר שהביאו איתם סורד אנד שילד, וצד משמעותי באבולוציה של סדרת המשחקים. שאר האזורים במשחק, המסתכמים בשבילים ליניאריים שונים בין נקודות ציון שונות, מרגישים מוגבלים ומיושנים בהשוואה. הגיע הזמן שסדרת פוקימון תקבל טיפול Breath of the Wild ותציע לנו לשחק בעולם פתוח לחלוטין.
ונראה שגיים פריק הלכו לכיוון הזה, אך לבסוף עצרו את עצמם וסיפקו לנו רק טיזר לפוטנציאל האמיתי של משחקי הפוקימון העתידיים. אם אתם תוהים איזו גרסה לקחת, אז כל אחת מהן היא בחירה טובה. יש שינויים קלים בין המשחקים. לדוגמה, מספר מסוים של פוקימונים בלעדיים לכל גרסה, וכמובן גם האגדיים. יש גם שינויים קלים בחלק מהמכונים. לדוגמה, בשילד יש במכון הרביעי מנהיג מכון שמתמחה בפוקימוני רוח, ובסורד המכון הרביעי מתמחה בפוקימוני לחימה. אז כן, סורד אנד שילד לא מושלמים. העלילה עדיין ילדותית, הדמויות שטוחות להפליא, וחלק מהמכניקות המורסות ביותר, כמו קרבות חזרתיים עם מאמנים אחרים שלא ניתן לדלג עליהם, עדיין קיימות. וכמובן, חסרונם של פוקימונים מסוימים ממשחקי העבר מורגש. נקווה שבמשחק הבא, גיים פריק ישלימו את הפער ונקבל את הפוקדקס השלם. ועם כל זאת, סורד אנד שילד הם משחקי הפוקימון הטובים ביותר עד כה. שדרוג ענקי על קודמיהם והתפתחות משמעותית באבולוציה של הסדרה. ואם הדבר הכי גרוע שאפשר להגיד על משחק, זה שהוא גורם לנו לחכות בציפייה למשחקים הבאים בסדרה, כנראה שמדובר במשחק שאסור לפספס. זו הייתה סקירה לפוקימון סורד אנד שילד. אל תשכחו לתת לייק לסרטון, סאב לערוץ ולהפעיל את הפעמון בכדי להישאר תמיד מעודכנים. אנחנו נתראה במשחק הבא.